שם. כן, השר אוחנה, ראינו אותך בקירת מלאכי. לא היה לך האומץ לדבר אל מול נערים. 20 נערים? פחדת. פחדת. ופשוט ברחת. כמו כלב בין הרגליים. היה צריך להבריח אותך מאחורה. אתה פחדן. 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 של תיקים שלא היו קיימים ואישומים על מנת להצדיק את הרצח של שר מונטנט. מחונכים למופת. אנחנו יודעים לחפש אדם באשר הוא, אדם בכיוון מאפשר לו תעשה לימון, תעשה, תעשה בשביל. איזו קהילה רצחו ל-14 ילדים? ממשלת ישראל, או שרים, כמו שר עמי אוחנה, שר גלעד ארדן, ראש הממשלה, שם אחראים, ישירים. לא משנה כמה אני יפה, כי אני חושבת על האחים שלי, ואני חושבת על סבא, זכרונו לברכה. ונמאס להם לשמוע אותנו, אתם תשמעו אותנו יום יום, ערב ערב, ואנחנו נהיה פה. ואנחנו נהיה מול שר המשפטים, ומול ראשת מח"ש, ומול היועץ המשפטי לממשלה, ומול פרקליט המדינה, כי אנחנו רוצים סך הכל דבר אחד מאוד פשוט, לא משעמם לנו. פאקינג אוגוסט, כולם מרגישים איזה חם כאן. לא משעמם לנו. אבל כשבאים ודוחקים אותנו אל הקיר, אז אנחנו נלחם. ומה שיש לי להגיד לכם, גם אם אתם מרגישים לבד, תזכרו תמיד. אנחנו כוח מאוחד, אנחנו כוח איתן, אנחנו 150 אלף אנשים, 150 אלף אחים. אני מרגישה שאני באה לחזק ואני יוצאת מחוזקת. כדי שאם תצא לנו אורח מהמפרשים, אנחנו נסתכל ונגיד, זה בשביל אח שלי, זה בשביל אחיין שלי, זה בשביל הילדים העתידיים שלי, זה בשביל כל אחד ואחד מהעדה שלי. פגיעה בביטחון אישי. איך יכול להיות ילדים, נערים, תינוקות, מפוחדים, להיפגש עם שוטר? למרות כל מה שאתם ושכמותכם עושים לנו ממקום של בורות, טמטום, אנחנו עדיין אוהבים אתכם. זה היופי בקהילה המדהימה הזאת, קהילת ביתא ישראל, בואו ותלמדו מהי אחדות, כבוד הדדי, אומץ, אומץ, ומהי גבורה. אני מאמינה שיש לך מושג, יש לך בן מקסים, אתה תרצה לשמור עליו, כמו שאני רוצה לשמור על הילדים שלי. אני רוצה לישון בשקט שהילד שלי נמצא עם החברים במועדונית. אני רוצה להישאר בשקט שהילד שלי יושב בשכונה שלו. אם אני לא יכולה להישאר בשקט, אף אמא במדינה הזאת לא תישאר בשקט. אלי סבועד בן 16 נרצח בדם קר. יאיר מלכם הוא בן 21 נרצח בדם קר. אילן תפארה בן 23 נרצח בדם קר. יוסף סלמצה בן 22 נרצח בדם קר. אברהם דמתי בן 19 נרצח בדם קר. סלמון טרפה בן 16 נרצח בדם קר. רפאי רדאי בן 47 נרצח בדם קר. גשא ומולה בן 34 נרצח בדם קר. יהודה ביאדגה בן 24 נרצח בדם קר. אהרן מקונן בן 21 נרצח בדם קר. סלמון טקה בן 18 נרצח בדם קר. סלמון טקה הקורבן האחרון. סלמון טקה הקורבן האחרון. סלמון טקה הקורבן האחרון. שוטר, שוטר, אל תירא. שוטר, שוטר, אל תירא. אליזבת, אליזבת. יאיר מלכנו, יאיר מלכנו. אילן תפארה,
על פרקים אליך מן האדמה. התרגלתם שאנחנו שותקים? הרי שבוע שבועיים. עכשיו תתרגלו למציאות החדשה, כי עכשיו אנחנו נלחמים. תיקח מנהיגות ותטפל ברצח הזה עד הסוף. לא משנה כמה תעצרו. לא משנה כמה תקללו. תשתמשו בתקשורת. תשתמשו במה שאתם רוצים. אנחנו לא ניתן לכם לרצוח עוד נער אחד. הצבע העולם! בגלל צבע העולם! לא! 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 ניתן! ניתן! לכם! לכם! לרצוח! לרצוח! אותנו! אותנו! יש כאן מגמה, יש כאן מדיניות, זה לא טעות, זה מדיניות. יש כאן מגמה לדכות אותנו, לנסות להתלבש עלינו, לגרום לנו לאבד את הביטחון. את הביטחון עצמי, את הדור העתיד שלנו, את הצעירים, את הנוער הנפלא. ולא נוותר להם, חבר'ה, גם אם יהיה צורך, אנחנו נוציא מחאה שתשבית את כל המערכת, את כל מדינת ישראל. אתה יודע מה עשו לנו פעם? לקחו אותם לפרדס, תפסו אותם, לקחו אותם לפרדס, והתחילו לשפוך עליהם מים קרים. מים קרים לקחו בשמה, והתחילו פשוט עינוי. אנחנו נמשיך להיות חזקים, אף אחד, אבל אף אחד, לא ישבור אותנו, ולא יגרום לנו להתייאש, חבר'ה. אותו שוטר שרצח את סלמות תקה, והממסד מגבה אותו, החברים, השכנים, המפקדים, והממשלה מגבה אותו. אין הבדל. יש כאן חייל שנרצח ויש כאן אזרח שנרצח. המטרה שלנו שאנחנו נמצאים פה כדי שלא יהיה לכם נוח, כדי שאתם, מי הנוחות, אפילו לחץ, השר המשפטים. ואני רוצה להגיד לכולם, אם לא נוח לדיירים, משמע מה שאנחנו עושים הוא נכון מאוד. כי נוח להם, כי נוח להם, ואני לא מצוין הפעם, נוח להם שרוצחים אזרח אתיופי, זה לא מפריע להם. אבל כן מפריע להם שיש רעש בזמן שהם צופים בערוץ 2 או בערוץ 11. אז אם הם צריכים לצאת מאזור הנוחות שלהם כדי להפעיל לחץ על שר המשפטים, זה מה שיקרה. ומפה, מהבמה הזו, אני רוצה להגיד לכל האזרחים, נמאס לנו לשמוע את המשפט "אנחנו איתכם". הם אומרים "אנחנו איתכם", זה כאילו סוג של מפתח, רוצים שתאום לנו את הפה. אנחנו איתכם, אבל זה לא צריכים לעשות את זה. אנחנו איתכם, אבל לכו לבית. אנחנו איתכם, אבל סבלו בשקט. זה מה שהם רוצים להגיד לנו. לכל הדיירים פה, שיבינו טוב, לכם לא נוח בגלל הרעש. לנו לא נוח פה בפנים, בגלל שרוצחים אותנו. ואם הם חושבים שלהגיד אנחנו איתכם כדי להסתיר לנו את הפה, אנחנו לא נסתום. וזה מה שכל אחד ואחד מאיתנו צריכים להבין. אם הם היו איתנו, הם היו פה עומדים תוסעים שלטים. הם אומרים אנחנו איתכם כדי שיהיה להם נוח. דיירים, השכלה 17, אם אתם רוצים שנפסיק, הכתובת נמצאת בדיוק בשורה הזו, בקומה 21, ונקראת השר אמיר אוחנה. רק ככה נוכל להפסיק. אם לא, אנחנו מתחייבים למען העתיד של הילדים שלנו, כדי שהמדים האלה שנלבשים שם לא ימשיכו לרצוח אזרחים שחורים. זה המדים שאני נשאל אותי מה הדבר הכי מפחיד? זה לא הטרור המוסלמי. למה לא? בעיניי. אני לא יודע בשום הידע. לא בשום הידע. בעיניי. למה לא? כי אנחנו כולה 1.5% במדינה. יכנסו 10 מחבלים. מה הסיכוי שיפגעו ב1.5% מתוך 7 מיליון? אפסי. עם כל זאת, אנחנו שמים מדים והולכים להגן עליהם. לא עלינו. כי אם יכנס מחבל עד שיגיע לאתיופיה הוא אפסי, לעומת 7 מיליון אזרחים במדינה. זה כמו לחפש מחט בערימה של שחת. עצם העובדה שאנחנו שמים את עצמנו בגבול, זה כדי לדאוג למדינת ישראל. אנחנו שמים את עצמנו כלוחמים בגבול. ביטחון הפנים המדהים האלה שם, הם הטרור שרוצח את בני העדה האתיופית. 13 מבני העדה שלי, נערים בני 16, ריבונו של עולם. אני בתור אבא, שעוד שבועיים חוגג לבן שלי, גיל 11.
הפחד הכי גדול שלי זה לחגוג לו את גיל 16. זה מעדן בי עכשיו בתור אבא צעיר. למה? גיל 16 הנערים שלנו מתפתחים, נהיים גדולים, רוצים להיות כמו כולם, ואז מגיעים אלה לובשי המדים. מה יש לך בכיס? תביא תעודת זהות? אין לך תעודת זהות? בום! לתחנה, קושרים אותך, אזיקים, רגליים, למה? אחרי שהם מחכים, מחכים 4-5 שעות. אם אין איזה תיק פתוח, משחררים אותך לחביים. אם יש תיק פתוח, למה לחפש את הגנב? יש לי פה בחור אתיופי. ולזה אנחנו לא נסכים! יש פה שאלה שבאמת, מאז ותמיד, באמת מפרגנת לנו, וזה כיף. זה רק מסביר שאפשר לתקן את החברה הלא מתוקנת. ומי שפגע בחברה והפך אותה לחברה לבנה מובילה זה מערכת החינוך, וזה המדיניות, וזה המשטרה, וזה הדיכוי. אנחנו פה בני העדה כדי להוכיח ולהגיד לכל החברה כולנו שווים. אף אחד לא יפגע בי כי אני שחור, כמו שאף אחד לא יפגע בכם כי אתם לבנים. לא חייבים לך את זה לראש. החוק אומר לפי הסמכות שלי אני יכול לעשות מה שבא לי. זה הפלא שהחוק רוצח את האחים שלי כי הוא מחליט איך החוק יראה. אותו רוצח שרצח את צלם הדקה לקח את החוק לידיים. מהאיכות שלנו, ואנחנו נבוא לפה מהדרום, מהצפון, ולא משנה, גם אם לא אפשר לי קול, אני אבוא לפה. אבל אתה לא תשען לילה אחד, כמו שאימא של סולו מוטנקה. זיכרונו לברכה, לא נוסדת. אין מכונות! ניסה! אין מסבת! ניסה! אין המשטרה! אין מלכמו! ניסה! אין המשטרה! אז תחזרו אחריו טוב טוב, כי זה מסר שלושה אמנים צריכים להבין. לא! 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 ניסה! ניסה! המשטרה! המשטרה! ניסה! ניסה! אותנו! אותנו! לא! לא! ניסה! ניסה! המשטרה! המשטרה! ניסה! אותנו! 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 ממש חוגגים בביתנו, ונעים לכולנו! הגיע היום! שאוחנה וכל השכנים, אולי תבקשו פעם אחת לרדת הנה ולשמוע, לשמוע באמת כמה כואב לנו, כמה כואב לנו לא רק שנרצח ילד, לא רק שנהרג תינוק, לא רק את, כואב לנו כל יום, כי המוסר והערכים מדרדרים, כי מפלצות אדם, מפלצות אדם בתוך המשטרה, רבותיי. שוטר לאור יום, מתחת לבית, רוצח ילד, שולף אקדח. איזה נראה דבר כזה? נראה לכם שתוכלו להכיל מציאות כזאת היום אצלנו? תכילו אצלנו היום, תכילו ותצטרכו להכיל אצלכם מחר. כי במדינת ישראל, בחניון, אפשר על מריבה, על חניה קיבינימט, על חניה לשלוף נשק. אז לא, זאת לא המחאה שלנו. זאת בדיוק ההזדמנות והרגע להתעורר. יש פה אנשים שעושים את זה מעל שלושה שבועות. למה אני מתכוון? יש כאן אנשים
זה מבורך. כל אחד הולך למקום אחר, לעמדה אחרת. זה בסדר גמור, אבל, ויש פה אבל גדול, אנחנו חייבים לשמור על הסדר. זה לא יעזור, לא ניפול לידיים שלהם, הרי זה התוכנית. כשאני אומר לשמור על הסדר, זה לא להתחנף למשטרה. לא, ממש לא. זה אומר שאנחנו נעבוד על פי כללי ברזל. אנחנו, כשהיינו אצל אסתר חיות, כמעט 5 אנשים נכנסנו לניידת. מה זה שווה? אתם כולכם הייתם באים לשחרר אותנו. זה לא המטרה. זה לא משנה, אין פה פרסים. יש פה מאבק. אתם יודעים מה? והוא גם מניב פירות. למי ששם לב, למי שעוקב, לאט לאט אנחנו גם מתחילים לראות ניצוצות. אז אנחנו לא נהרוס את זה. זו הכוונה. ולכן, אחים שלי, המאבק הוא של כולם. זה לא משנה מי התחיל, מי מסיים ומי באמצע. יש פה אחיות, יש פה אמהות, יש פה תינוקות בבית. אני לא ארצה שאף אחד מהאחים שלי שייכנס ויפול להם לידיים. זו הכוונה. ועל כן אני מסכים עם מה שכבודו אמר. לבוא לפה באופן מסיבי, להביא כמה שיותר מגפונים. אבל לעבוד על ג' ג', על גבולות גזרה שלנו. יש לנו כללים. לא ניפול. עכשיו אתם צריכים להבין, הדיכוי של המשטרה, ששוטר בא לוקח מישהו, אגב, גם, זה תקין גם להפגנות. איך הם צריכים לעצור אותנו בהפגנה? הם באים, תופסים אחד, חצי רצים לשם, ואז מגף בא עושה חומה, ואז הפכו אותנו לשתיים. אתם צריכים להבין שהשיטת הדיכוי הזו, זו שיטת דיכוי קבועה. ואני רוצה להסביר לכם עוד משהו. השיטה שלהם להפריד, להפריד ומשול הזה, בעיקר עכשיו שהם רואים שמתחיל ניצוצות, הם לקחו את העסקנים, אותם עסקנים של 2012, אותם עסקנים של 2015, אותם עסקנים, רגע, ואותם עסקנים שהיו אצל יהודה ביאדגה. הם הגיעו עכשיו, אנחנו עכשיו נתרכז בהם, זה המטרה בעצם. למה הם מצלמים ומה לתמונה של העסקנים? לעסקנים לא אכפת, הם מקבלים את הג'וב. אנחנו, יפה, אנחנו נתעסק איתם, התוצאה שאנחנו מתעסקים איתם, אנחנו מתעייפים, ואז אנחנו לא מתעסקים במטרה עצמה. אנחנו באים את התחושה, אם האתיופיה זה בוגד, אז זה לא ילך, יש הפרד, יש שומשון. אל תפלו לזה. אל תעלו את התמונות שלהם, התפוצצו. אנחנו מתעסקים שחור על גבי לבן, רק הסלמון טקה ושאר הקורבנות שנרצחו. כל מה שקשור לעסקנים, חבר'ה, אל תתנו לזה במה, כי זה יאש אותנו. ושאנחנו מגיעים לפה חברים, באמת כאילו לעשות את זה ביחד. לא להגיע לפה, כי זה לא מפגש חברים, לא 5 פה, 10 פה ו-15 בלב המחאה. כולם, בדיוק, כוחנו באחדותנו, אחים שלי. ואני רוצה להגיד תודה לכל אלה הלא אתיופים שמזדהים המאבק, כי זה באמת מאבק. תכף לסנגריך, אם רק האתיופים לבד לא יצליחו להשמיע את הזעקה, למרות שאנחנו באמת חזקים. חייל וחסר לא, לא, לא מזלזל בכוח שלנו. אבל כשאני רואה ניצוצות כמוהו וכמוהם שבאים כבר מספר פעמים, והכתבת שמה שתמיד דוחפת אותנו ואיתנו, זה הכוח שלנו להגיע ליד. אז חברים, גם כשאנחנו אומרים משפטים, אנחנו לא חסוכים, לא חוזרים אחורה. התכלס, הכוח זה אנחנו, כוחנו באחדותנו. ואלה שהם מצטרפים, רק מחזקים את כוחנו באחדותנו. בעזרת השם, עוד חודש, חודשיים, נוכל להגיד כוחנו באחדותנו עם מגוון צבעים. וזה אמור להיות המטרה. שלכולם לילה טוב חברים, ולא לשכוח, ב-11, לפתוח הביתה.